לכן, להגיד מילה, אני מתלבט אם להתחיל דרך הדפים או לא להתחיל דרך הדפים, איפה איתן? חיה, אני רוצה שלחתם לי אני רוצה אולי לפני שאנחנו... לי? תודה. יש פה את הקונטרות מהשיעור הקודם נראה לי. אני רוצה אולי לפני הבירור הגדול של זה להגיד איזה מילה שאנחנו רגילים לחשוב שמלחמת המכבים נראית לנו דבר מאוד פשוט. היה את המכבים, הם היו הטובים, היה את היוונים, הם היו הרעים, הייתה מלחמה בין הטובים לרעים, ובמלחמה בין הטובים לרעים הטובים ניצחו. כרגיל בין טובים לרעים הטובים היו מעטים והרעים היו רבים. לטובים לא היה כלום, רק אמונה, לרעים היה פילים, ובזה נגמר הכל. הדבר הראשון, הדבר המאוד בעייתי בזה, זה שאנחנו מיד יצרנו לנו סכמות. רק שתדעו שהיום הבעיה הכי גדולה של מדינת ישראל היא כי היא פתאום החזקה. אם תמיד היינו דוד נגד גוליאת, מה קורה שדוד נהיה בריון? זה כבר לא טוב, זה לא נראה טוב שדוד מנצח את גוליאת. כשדוד היה קטן, אני יכול לנצח את גוליאת, כי זה היה יפה, זה היה נחמד כזה. אני יכול להגיד עוד מילה אחת, זה היה מוסרי. שאנחנו, או, וואו. תודה. שלחתי את איתן גם איך הוא פגש אותך? מה, ככה צילמת? הייתי רק פעם שתיים. פעם ככה. כשדוד היה קטן, אז זה היה בסדר, זה היה נחמד, זה היה מוסרי, זה היה בסדר. כשדוד נהיה בריון והוא מנצח, זה כבר לא טוב. וזה מוסר קלוקל. כלומר, אתה מוסרי רק שאתה חלש, רק שיש לך נפגעים, יש לך יכולת להגיב. נלמד פעם, נדבר פעם על המוסר הזה ועל כל הדברים האלה. אני לא רוצה... מה? קטנים. לא, אנחנו הכי חזקים באזור, אני אזכיר לך. אם קטן אתה בעיניך... את גודל. לא, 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 כוח. אז אמרתי, דוד נשאר קטן, אבל הוא נהיה בריון. הוא יודע להחזיר. זה כמו שהכבשה בין הזאבים, אבל פתאום הכבשה קנתה נשק. וישב יורם בזאבים, והזאבים אומרים לך, זה לא פייר, זה לא העסק. זה לא מסתדר, ההסכם הוא שהכבשה בידי הזאבים, מה? פתאום הכבשה היא מחזיקה עכשיו אקדח ומתחילה לראות לכל זאב שבא. מאיפה רשות? אני רוצה אולי להתחיל את המכבים במקום אחר. הקרב לא התחיל שם. השאלה הכי גדולה שבה אני אנסה לענות, איפה התחיל הקרב של המכבים? תדעו לכם שהקרב של המכבים התחיל על 200 שנה לפני כן, עוד לפני שמתתיהו נולד. עוד לפני שמתתיהו נולד, עוד לפני שאבא של מתתיהו נולד, או סבא של מתתיהו נולד, כבר ניצחו. תראו, זו שאלה מאוד גדולה, מה גרם, נשים את הדברים על השולחן, לכל עם ישראל להיות מתייוון. כל עם ישראל מתייוון. מה זה המציאות הזאת? מה זה המציאות הזאת שכל עם ישראל, ממש רוב רובו, מתייוון? כאילו איך הם ישאבו לזה? מה שאב אותם לזה? נעשו אתם, תחשבו, מה גורם לכל העולם להיות, לכל עם ישראל להיות מתייוון? זה עם שעד לפני שתי דורות, חמש דורות, הקים את בית שני. הפשטות שלו. לבת אחת, כולם נהיים מתייוונים, מה? הפשטות שלו. אני חושב שזה יותר מהפשטות של זה. מה? יש לך משבר שהיה בתוך הבית. חוסר. אני רוצה להגיד שהרבה פעמים אתה לא רואה את המשבר. זה לא קורה מדבר אסור. זה לא קורה מדבר שהוא אסור לעשות. זה קורה מתחילת הוויתור. לכן אני חושב שגבורת המכבים שאנחנו מדברים עליה, עוד רגע תראו, זה לא זה שהם אחזו בחרב. זה שהם לא נכנעו לסחף תרבותי. לסחף תרבותי. איך זה היה? התחלתי לתאר את זה פה פעם, אחד הפעמים בערבית, אני מתאר את זה עכשיו טיפה יותר. אבל איך זה היה? אף אחד לא אמרו לו בוא תהיה יפני. יהודי הוא ימות על קידוש השם. יהודים רק דור לפני כן מתו על קידוש השם. אמרו להם לזה, כולם מתו על קידוש השם. כמה דורות אחר כך כולם מתייוונים. הכהן הגדול מתייוון, כל הסנהדרין, כל הכהנים, הכל מתייוון. איך זה יכול להיות? מתתיהו לא התייוון. הרבה מאוד, הכהונה הייתה מתייוונת, קנו את הכהונה בכסף. איך זה קורה? אני חושב שכדי להבין את זה צריך להבין מה זה תהליך תוך נפשי. פעם קודמת, אתם זוכרים בשבת שלמדנו על גבורה, התחלנו ללמוד שהגיבור זה לא אחד שקופץ על רימון. זה גם אחד שקופץ על רימון.
אבל כדי לקפוץ על רימון, זה בעצם להחליט שמימד הזמן לא מנהל אותך, אלא אתה מנהל את מימד הזמן. אתה מנהל את המציאות ולא המציאות מנהלת אותך. אתה יוצר את המציאות ולא המציאות מפעילה אותך. איפה אתה יכול לראות את זה? איפה אתה תופס את זה? איפה אתה נתקל בזה? אז אני רוצה לתאר לכם רגע תיאור של פעם, של יוון של פעם. נסו לדמיין את זה. היהודי חי ביהודה, ויש לו את הפרה שלו, את העגלה שלו, את החמור שלו, ועובדים ביהודה. יש בית מקדש, הוא גר בשילה, הוא גר בענתות, הוא רוצה לסחור, אז מה סוחר היהודים הענתות? בית אל, הפרווה הקרוב. יש לו הרבה סחורה, טוב, נעלה אותה על שילה. טוב, נעלה. פעם בשנה עולים לירושלים שם עם כל המסחר וכל הזה, מהלך של ארבעה ימים, עוצרים שם בחן ארנה ועוצרים שם כמה חנים כאלה בדרך שעוצרים בדרך למעצר, לעצירה ככה, בנאות מדבר האלה ומגיעים. יהודי שגר באמת רחוק, זה כבר בשכם, זה... הגליליים! שתנו מה הגליליים? אתה רגליים, אבל כל זה. ולאט לאט, אתם מבינים, שתרבות יוון לא נכנסה בכוח. תמיד שבאו נגדנו בחרב, עם ישראל נעמד ומסר את הנפש. עם ישראל ניצח. 2000 שנה באו נגדנו בחרב, אף אחד לא זז. יהודים עלו על המוקד, יהודים נשרפו, יהודים מסרו את נפשם, הם לא ישבו לוותר. אבל הם לא באו עם החרב, היוונים. היוונים, השיטה המרכזית, תעשה מה שאתה רוצה, מותר לעשות הכל. ככה זה התחיל. מותר לעשות הכל. תשאר יהודי, זה בסדר גמור. אבל פתאום, אתה נזרז, מה זה יוון? יוון זה לא תרבות הגוף, אני רוצה עכשיו לתאר תיאור של תרבות הגוף, אבל יוון זה לא תרבות הגוף. יוון זה תרבות מאוד חכמה, מאוד מאוד חכמה. מי שקשור לשילוב של הרב אלי, מאוד מאוד חכמה. ואיך זה מתחיל? שהאמירה היא, כאילו, אתה רוצה, היוונים מתחילים להגיע, הם מתחילים, דבר שלנו בקיסריה, קיסריה ויפו, זה שם הם התחילו. אז בונים נמל, בונים בתי מרחץ, בונים פה ובונים שם. ופתאום בן אדם מבין שהוא יכול את העגבניות שלו, אומר לו שם היוונים, הוא מתחיל לעלות לירושלים, מתחילים פה, מתחילים שם, מתחילים. פתאום יש עגלות מסוסים, יש אוטו, הגיעה המצאת האוטו למקום. ופתאום אפשר לשנע סחורות, ואומר לו שם היווני, אתה יודע, תראה, אתה רוצה לעשות עסקים באמת, אז אותך, מה אתה מוכר פה? כמה אתה שומש בענתות? 200 משפחות, כמה אתה יכול להרוויח? תוציא לצור, בוא שח כפריסי, בוא יש אונייה, תעלה, תעיף לך זה, ובסק. ואחד החבר'ה שם בכפר מחליט ללכת על זה, והוא חוזר אחרי חצי שנה, הבן אדם בנה ארמון, קנה לעצמו כרכרה, ומה זה, מהעגבניות שאנחנו כולנו פה מכרנו, מהיין שמכרנו, מהשמן שמכרנו. אז עוד בן אדם עושה. עכשיו מה, רגע, יש דבר רע בזה? לא, אין שום דבר רע בזה, הכל בסדר גמור. אין בזה שום דבר רע, הכל בסדר גמור. אני אומר לך, זה בסדר גמור, שום דבר. ופתאום בן אדם גלה, אפשר לשלוח חורות לצור, לצידון, למצרים, לעקבה, לזה. בן אדם גלה אמריקה, גלה יוון. מתחיל לשלוח. ואז זה מתחיל כאילו, אתה יודע, זה כסף קטן פה, הסתכלים האלה. אז אתה מבין, במעצמות, בזה, זה. בוא, מגיע סוחר גדול השבוע לעיר, מגיע סוחר, בוא, תעלי את קיסריה ככה, נפגוש אותו. אז הסתובבים, ומבקשים בסוחר וכל זה, והיהודים נסה להרשים, אז הוא כמובן עכשיו באותו רגע מסתדר ככה, כמו שצריך ליווני, והוא מסתדר וככה, הוא בא לפגישה מכובד, וכל זה, כדי שהוא לא יגיע לסנדלים, לא, צריך להגיע מכובד, כמו שרים, בסדר, סנדלים זה לא דבר הכרחי, אבל דווקא אז הלכו עם סנדלים, אז הוא מגיע ככה מכובד, וסוגרים את הפגישה, וזהו, חוזר. חוזר למלון, לא, חוזר, רוצה לחזור לירושלים, הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה אומר, יש לי פה סוגרים עסקאות? אתה יודע איפה סוגרים את העסקאות האמיתיות? עסקאות האמיתיות, זה לא פה, זה לא... פה זה בשביל, אתה יודע מה? בבית מרחץ, שם מתחככים, מכירים, וזה, שם... שם נסגרים הדברים האמיתיים. אתה חושב שהדברים האמיתיים נסגרים פה, שם בבורסת היהלומים? אתה לא מבין בחיים שלך. הדברים האמיתיים נסגרים שם במשחק באמפי. תבוא, אוהד ביתר, נסדר לך שם, נכניס לי שם קהילת עסקים שם ביציע הכבוד, ויש שם הכל שוער עולה, תחכך בזה, תחכך בראש ממשלה, תחכך בזה, תחליף מילה, קירים אותך, אתה נהיה ידוען, ידוע בציבור, ידוענים, קירים את המילה, אתה נהיה ידוען, תרבות ככה. אז נכנס לבית מרחץ, נכנס לבית מרחץ, וסל, לא, תחכץ, מה הבעיה? תחכים בזה, תחכים מילה, שלום, כל כך נחמד. אבל אני אומר לך, אתה עוד איפה שום איסור.
עוד אין פה שום איסור. עוד אין פה שום איסור. ואחרי עוד שבוע שבועיים זה עוד יהודי אחר ועוד יהודי אחר, ואני מתחיל להיות תרבות כזאת, אתה רוצה להיות אין. איפה סוגרים את העניינים? זה בכל הסדר. מה זה משנה 10 אנשים רצים אחרי כדור, או שני אנשים רבים, או שני אנשים רבים, או דרך אגב גם שני אנשים רבים זה אותו דבר, או סתם אריה אוכל בן אדם. זה מה שאנחנו נראות, אריה רבים בן אדם, בוא נראה לנצח. עד היום יש את זה בהרבה מדינות, לא קוראים לזה שור. מה זה משנה? שור ובן אדם במלחמה, זאת התרבות. הדבר הזה עוד לא זז. מה זה מייחס עוד כבר יש בעיה כשזה הופך לתרבות? לא, עוד לא. עוד לא, דור. אם כל חייך עד... דור, עוד לא, תקשיב. מה זאת אומרת איסור? איסור הלכתי? עוד אין איסור הלכתי גרידה שכתוב בתורה. ומותר להאמין לי לעשות הרבה דברים בלי שום איסור. והוא ממשיך, ובעלי אצטדיון, סתם, פוסחים גרעינים. לא, לא שבת, שבת הוא לא בעלי אצטדיון. שבת הוא לא בעלי אצטדיון. אם יש לי סוף שבת, אז הוא משלם מראש. לא, אבל מה, מה יכול להצטדיון עם זה? לא, תמשיך, מקדים אחרים. לא, מה, יש בעל ללכת עם זה, עם לא יודע מה כתוב פה, לא, ריבוק זה נעליים, לא יודע מה כתוב. תנין, תנין. תנין? לא יודע מה, לא יודע מה, יש בעל ללכת, לא, אין בעיה, לא! הוא לא הולך עם מותגים, הוא רק כי זה... אני אומר לכם, אתה רואה את זה? אתה רואה את זה? אחד הפעמים שישבתי לשבת והלכנו לסגור עסקה מאוד מאוד גדולה לאחד ההורים שהפקתי, לפני שבאתי למכינה, אז כל היום הייתי לומד, ופעם בחצי שנה הייתי יוצא לעבוד תקופה מאוד קצרה, הייתי עובד שבועיים, שבוע באיזה משהו, וזה סוגר לך חצי שנה, הרבה פעמים, אתה עושה פרויקטים גדולים. וכך התעסקתי, התעסקתי בארגון פרויקטים גדולים, וזה, עכשיו אתה בא אליהם, אני לא יודע, כאילו, אני, עם היכולות שלי, ועם מה שאני, ואני. אתה שומע, כי אתה שומע, אני יצאתי שם חצי יום בעב, ואין כל מיני משרדים גדולים, מכובדים, שטיחים, אקווריום כזה ענק, זה כזה גדול, הכל כזה מצוא. אתה נכנס כזה ואתה שומע את הבן אדם יושב ככה על הכיסא, זה תרבות, יושב ככה על הכיסא, דיברתי לכם פעם, יושב ככה על הכיסא, ככה עסקים, מדברים בעסקים ככה, והרגל על רגל היא בדיוק ככה, והמכנסיים בדיוק משוחות כדי שיראו את הגרב המיוחדת עם הנעליים מיוחדות, לא את הנעליים, מבחינה בשוויץ, לא זה בסדר. ותוך כדי ככה דיבור על הבגדים, את המכנסיים, ואז קנינו אותה שנסענו ללא, וסתם עברנו בוונציה, אז שתי ראתה, המכנסיים עוד יפות, היא קנתה לי, שזה, ותוך כדי דיבור ככה מעביר יד על העניבה שלו, שרק הסיכה של העניבה, שרק הסיכה של העניבה עולה כמו המשכורת של פול של כל הזה, והוא אומר, לא, גם את העניבה היא בדיוק מתאימה לזה, שבדיוק מתאים לזה, שבדיוק... ובדיוק נכנס ההוא שם, שהם בדיוק עוד אותו, הולכים לסגור איתו עסקה. לא, אני יכול להתלבט. במה שמדברים באותו גם, הוא מתלבט, לעשות עסקים, מתלבט. ג'ינס הולך, אני יודע אם מה הולך לשם, אני יודע את זה. הולך לי עם ציצית כזה, לא, אתה חופד, אתה שייך למיליה הנכונה. האם אתה שייך למיליה הנכונה? פה מתחיל הבעיה. אתה בעצם מאבד את ההזדהות התרבותית שלך. בזמן מתתיהו... יש מקורות שצריך לדעת לך. נכון, לא, צריך להיות מכובדים, אל תדאג. בכנסת צריך להיות מכובדים, ברור. מתתיהו, לא, אתה מבין מה התכוון? מתתיהו זה כבר בדור האחרון. והכל עם ישראל יבוא יווני. כי זה מתחיל סחף, סחף. עכשיו תראו במה זה מתחיל, בכלום! בכלום, אני אגיד לכם, אתם יודעים מה זה מתחיל לכם בצבא? זה לא יתחיל מי שאני חבוש מורות ובוא תקלקל, הצבא לא מקלקל אף אחד. תאמין לי, הצבא לא מקלקל אף אחד. הצבא זה לא מכונת קלקול. הצבא לא מוכן להתקלקל, תתקלקל. הצבא הדבר היחידי שהוא עושה, אולי העיקרי שהוא עושה, זה שאתה מאוד רוצה להיות עם כולם. אתה לא מסוגל ליצור מעמד נפשי. מעמד נפשי ש... אני איתכם ולא איתכם, כי אתה מפחד שאם לא תלך עם כל החבר'ה, לא, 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 אני אשב רק מבחוץ, אני אשב ולא אשתה, אני אשב ולא אסתכל על הזמרת, אני אשב ולא. אם אתה לא מסוגל ליצור את המעמד התוך נפשי הזה, שאתה כן ולא, אתה איתם בכל דבר, אתה החבר הכי טוב, אתה מסמר העניינים, פה לא. כי לא נעים מה אני אגיד, לא, אתה מתחיל תירוצים, תירוצים למה אתה לא יכול. אני חייב להגיד לכם, אתם יודעים איפה תראו את זה? בוא מבחן האישיות. עוד רגע נגיע לקבורה. אתם יודעים פה רואים את הקבורה? נשים דברים על השולחן. אני מאוד התלבטתי אם חנוכה צריך להיות עד יום ראשון פה במכינה או עד יום חמישי. אין מכינה, אין מכינה שנשארת ליום ראשון. מי? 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 אין מוסד. אה, 15 חבר'ה. קראתי מוסד, לא, מה יש מסקיות? 10 אנשים? 15? לא, לא הכרתי, לא הכרתי.
כי למה? כי למה? וגם אלה שחוזרים, הם מתחילים לעשות טריקים. אני אומר לכם כהתלבטות שלי, כראש מערכת. הם מתחילים לעשות טריקים, טוב, אז נחזור לטיול, ואז נעשה את זה, ואז נעשה את זה, ואז נעשה את זה. אני לא מאמין בזה. אני חושב שהאמת היא עד הסוף. גם אם יישארו 10 אנשים לשבת. יש שם 10 שניצחו. כי הקרב, אני אגיד לכם איפה יהיה הקרב. עד יום חמישי בצהריים אני בטוח שכולם פה. כולם פה, 1-2 זה לא, זה בשוליים. עד יום חמישי כולם בצהריים, כולם פה. יום חמישי בצהריים, עכשיו אם בא גם לנסוע ולחזור לשבת. אבל יום חמישי בצהריים מתחיל הקרב. מה זאת אומרת מתחיל הקרב? תחליט מה שאתה רוצה, זה לא משנה החלטת להישאר או לנסוע. אבל אם החלטת להישאר, זאת השאלה. החלטת להישאר, ואז אחד נוסע. ועוד אחד נוסע, ועוד אחד נוסע. ופתאום אתה מרגיש את הלבד הזה. אני מאוהב, אני אומר לכם, אני מאוהב ברגשת הלבד הזאת. כי פה אתה מתחיל להיבחן. האם זה גורם לך, למרות שלא רצית, כמו גל של אגוזים, משכת אחד כולם, הכל נופל? כלומר, כל האישיות שבאותו... האם אתה מסוגל להתמודד עם הלבד התוך נפשי? כן, נשאר 15 חבר'ה. נשאר 30, נשאר 50. אני בטוח ששבת יהיו פה מעל 8. אבל רגע, חברים, אני יודע, אני זרק לי את הפוח לא יהיה. אני לא אסביר. עכשיו, אין בעיה שהחלטת מראש, אני נוסע וחוזר, אני נוסע בכל מקרה. אני אדבר על אלה שהחליטו שהם נשארים, בגלל שהחבר'ה נוסעים, הם נוסעים. כי פה בדיוק נקודת המבחן שלך, אם נשארת לבד בחדר, נקודת המבחן שלך, האם אתה מסוגל להתמודד עם הלבד? האם אתה מסוגל להתמודד עם הלבד? מה זה הלבד הזה? זה הפחד הכי, נדבר על זה הרבה בגלל האישיות, זה הפחד הכי קמאי, כלומר הכי... ראשוני של האדם שמשאר לבד בחיים בעולם ושהחבר'ה עושים משהו חייב להיות שם. פה מתחילה דבורה. עוד פעם, אני לא מדבר על זה שהחליט מראש שהוא נוסע, אני לא מדבר על זה שהחליט מראש שהוא נוסע וחוזר, אני מדבר על אלה ששמעו שהחבר'ה נוסעים אז הם החליטו לנסוע, אני מדבר על אלה שהחליטו לא לנסוע ושהחבר'ה נוסעים מחליטים לנסוע. גם אם הוא חוזר, גם אם הוא לא חוזר, זה לא משנה. איפה אתה נמצא מהפחד הזה להיות לבד? מה יקרה, אני אהיה שם לבד, עם מי אני אהיה, מה אני אעשה, מה יהיה פה, מה פה, מה שם, מה זה. אני אומר לכם עוד יותר מזה. טוב, בואו נחלק את הדברים, כי אחרת אנחנו לא נספיק, אנחנו על זה. בידוד זה לא טוב. בידוד זה מעולה. מה זה יעשה לך כבר? לא, אבל הבדל גדול. בידוד... בידוד זה דבר גרוע. אבל ההפך של בידוד... טוב, בואו נדבר רגע, שנחלק את הדברים. הצילום זה בחסות דניאל צעירי, אני לא רואה אותו עכשיו. מה? לא רוצה לצלם שוב פעם, אבל הוא השאיר לנו דף לסיכומים בצד. אנחנו מדברים על זה? מדבר על השבד הזה או שמדבר על התבורת? זה אותו דבר. אותו דבר. דניאל צעירי השאיר לנו דף לכתוב. כמה היה מולי דף? לא. זה סיימן, זה בסדר. אה? כן, לא? מה, זה דבר חתוך? יש עוד דפים, חסר? כן. מי, אביב, חסר עוד? טוב. יאללה, מה נשמע לו? יש לך מיטה וסעודה מה קורה? פה תמיר פה, לא פה. אין לו מיטה. בסדר? שמעת? תגיד, אל תהיה בשקט, מה? רגע, אני רוצה רגע. תכונה הזאת, נסביר רגע מה שזה. להיות בודד זה הדבר הכי גרוע שיש. רוב התסבוכים הנפשיים זה כי אדם פחד להיות לבד, אין מי שמקשיב לי, אין מי ששומע אותי, אין מי שמבין אותי, זה עדיין בדידות. בדרך כלל האדם שהוא מרגיש את זה... מה? נגיד האנשים ילכו, אבל... עדיין יש פה אנשים, אתה לא מרגיש כל כך... אבל יש כאלה שמרגישים ככה. עובדה שכולם פה קפצו שאמרתי את זה. הרב, לא... היה הרבה שבת שלמה לבד בכל... מה? לא שבת ראשונה שאני יושב לבד. לא שאלתי פה מגיבור ומחלש. הרב, לא... דיברתי, פרידה. דיברתי על תכונה שכל אחד מרגיש אותה, והיכולת להתגבר היא עצומה. אני כן אגיד משהו על זה, אבל לא. חברים, הבודד זה הדבר הכי גרוע שיש, זה מחלה של האנושות. שאדם מרגיש בודד.
הוא מרגיש, זה מתחיל מזה שהוא מרגיש שלא מקשיבים לו, לא שומעים אותי, אין לי מי לדבר, אף אחד לא מבין אותי, זה הכל אותה בדידות. מה שאני מדבר זה שהאדם